מה, כל הברכות שאנחנו מברכים בבוקר, ברכות השחר, זה לא הטבות שקיבלנו מאת השם, שהוא זוקף אותנו במקום להיות כפופים? שהקדוש ברוך הוא נותן לנו לראות זה לא טוב? שאנחנו שומעים זה לא טוב? מתי ביקרתם פעם אחרונה בבית חולים לראות שאנשים יהיו מוכנים אפילו לוותר על עבר, רק לצאת חי? כי לפי הרופאים זה או שעות או ימים או חודשים ספורים. למה האדם לא רואה מה טוב? כל הזמן הוא רואה רק מה חסר לו ומה הוא רוצה ואין לו ושהוא לא יוצלח. למה? אתה יודע בכמה אתה עשרות מונים יותר מוצלח מאנשים פחות מוצלחים ממך? אף אחד לא מסתכל על הטוב שבו. כולם מסתכלים רק מה חסר ומה הם רוצים וזהו. זה המתכון לדרדור ברוחניות, בגשמיות, בנפש, בחרדות, בכל דבר. נכון שאלונו הרבה בעיות בחיים? שהיינו בגן, שהיינו בבית ספר, שהיינו בתלמוד תורה, ואיפה שלא היינו, ובעבודה, נכון, נתקלנו עם בעיות? נכון, כל בעיה הייתה בעיה? איפה אנחנו יושבים עכשיו בארצה? איפה כל הבעיות? עברו. אז אנחנו עוברים, עוברים את הצרות, עוברים את הבעיות, עוברים, עוברים. גם את אלה שיבואו נעבור, עוברים. גם נעבור מהעולם, אם מישהו חושב שהוא יישאר, הוא טועה, גם נעבור. השאלה עם מה עוברים, עם מה? מה הכנו בשביל לעבור? אם תתפסו את כל המעשים הטובים שעשיתם במשך היום, כל ההתגברויות שהצלחתם בסיוע מן השמיים, תשבחו את הקדוש ברוך הוא שזיכה אתכם בדור כזה להיות מאלה שמכירים את האמת. יש מסכנים שלא יודעים אמת מהי, חיים לריק. ואם עוד לא התחסנתם, יואו, איך אתם צריכים לברך את השם בלי הפסקה. אז זאת אומרת, אדם יתבונן כמה טובות השם מרעיף עליו. מזה הוא יכול לקבל אנרגיות חדשות וטובות כל יום. כשמסתכלים אחרים על אחרים, אתה גורם לעצמך צער. אתה מסבך את החיים שלך, אל תסתכל. יש להם, אין להם, אכפת לך. בסדר, יש להם. אתה מוכן להתחלף איתם גם במחלות? מה יש להם מחלות? לא ידעתי. לא מתחלף. זאת אומרת, אל תסתכל מה יש לשני, אתה לא יודע מה יש לכל אחד ומה השם חילק לכל אחד. תסתכל במה שיש לך. יש לי זה ויש לי זה ויש לי זה ויש לי זה ויש לי זה. וזה אין לי. בסדר, וזה אין לי. אבל כמה יש לי? זה הוא לא יודע להגיד. אתה לא מודה על מה שיש לך, אתה תסבול. כל החיים שלך תהיה רק בציפיות ורק שיגיעו, הם יהיו לתקופה קצרה ועוד פעם תחדש. אף פעם, תלמד לשמוח בקיים, תהיה מאושר.